אוקיי. שלום לכולם, אנחנו פה. תכף יוצאים, מתכוננים לצאת לדרך, להקריב. קורבן הפסח, בעיתו, בזמנו. במקום המקדש, אנחנו נעלה ונגיע ונקריב. ובעזרת השם זה שיעצור את המגפה. זה צורך חיוני של עם ישראל לחדש את עבודת הקורבנות. וכמובן, לחדש כבר היום את קורבן הפסח, והנה ההזדמנות, אנחנו יוצאים לדרך, ושיהיה לנו הרבה בהצלחה. וואו, תקשיבי. ואז הוא יצא, ותפסו אותו. וואו, זה חוזר אליי עכשיו. זה חוזר אליי עכשיו בתור ילדה. לתחושות. זה קשה זה. לא אמיתי שזה עוד קיים. זה? תודה רבה. כן, זה הגדי. הוא אכל? כן, נתת חלב. תודה. תגידי, זה הגדי שתפסו בהתנחלות לזבח פסח? רצו לשחוט אותו. קטני. אוי, הוא רעב. הוא עם חבת עבור. כן, אני רואה. הוא לא בן חודש. פחות מחודש. יופי. יאללה, אתה בא הביתה, חמוד. הוא אכל, הוא בחצוף או לא. הגעת הביתה. במזל שכמוך. נולדתי במושב גאולים, והדרך שבה בעצם גדלתי היא ממש כאילו... אני גרה בשבט בכפר תימני. הנה הבית החדש שלך. כאן? אני מגיעה ממשפחה שהיא מאוד דתית. סבא שלי הוא היה חזן בבית הכנסת, דוד שלי היה הרב של המושב, הדוד השני היה שוחט. נולדתי בתוך חיים עם בעלי חיים, שהקיפו אותנו מכל מקום, עיזים, כבשים, גדיים. נכחתי גם בהמלטות של הגדיים. אפילו אבא שלי לימד אותי איך לחלוב את העז שהייתה בחצר. הייתה לנו רפת קטנה עם 3 פרות. היה לנו סוס שקראו לו ציפור. היה לסבא שלי ולסבתא שלי זנב ביד של עז, ואיתה היינו מגרשים את הזובים, וגם היה לזה שם, קראו לזה מנשה. ובעצם בעלי חיים היו חלק מההוויה ומהגידול שלהם בבית, היה גם שבסופו של דבר הם נשחטים ומשרתים אותנו. היה מנהג לאבא שלי להביא לנו כל שנה, פחות או יותר בראש השנה, טלה קטן ומתוק, כמו גור כלבים קטן. הוא היה בן בית, הוא היה אהוב, הוא היה קרוב ללב שלנו. אחד מהתפקידים שלי במשק זה היה לקחת את צמרי שאני חוזרת ולשבת איתו במרעה, ממש כמו רועת צאן, אבל של צמרי, ולדאוג שהוא אוכל ולדאוג שהוא שותה. גלבי יחיב על הווה, לא תמנעו ממני. והיה לנו קשר מקסים. הייתי מדברת איתו, הייתי שרה לו, ממש חבר, סוג של חבר בדמות טלה. גלבי וירחמני. הלב שלי אוהב את ההווה. הווה זה רוח טובה שמגיעה. גלבי יחיב אל הווה. אל תמנעו אותה ממני. ואז הגיע ערב פסח, אבא שלי היה מעדכן את כולם שעכשיו אנחנו צריכים לקשור את צמרי, ומחר דוד יגיע ומחר הוא יישחט. נכחתי בהמון שחיטות, כמו שאמרתי, וגם לקחתי בעלי חיים לשחיטה, אבל כשהגיע הזמן של צמרי להיות זבח פסח, לא נכחתי במקום, ובכיתי את נשמתי, התחננתי. שום דבר לא עזר, זה לא משהו שאפשר היה לעצור אותו. זה היה אחד הימים הכי נוראים בחיים שלי, הערב פסח הזה. באותו ערב הוא כבר היה מוגש כמרק, אז היה ככה, זה היה מרק תרנגולות, היה מרק בקר, והיה מרק כבש. זה היה מרק צמרי. זה היה מרק צמרי.
היה לי מאוד מאוד קשה, גם עם הריחות וגם עם לראות את החלקים שלו מבוטרים בצלחות של המשפחה שלי. ובראש השנה קיבלנו בעצם טלה חדש, צמרי חדש, ששוב, סיפור חזר על עצמו. איכשהו הייתי שוכחת שבעצם אני הולכת שוב לגדל פה זבח. אבל אי אפשר היה לא להיקשר, אי אפשר היה לא להתייחס ולא לשחק ולא לאהוב אותו. הם היו התפקיד שלי בעצם היה זה באמת גם לדאוג שהם אוכלים, לפתם אותם. בדיעבד אני מבינה שהיה לי חלק בזה. הסיבה שרציתי לבוא לפה בעצם, קודם כל אני מאוד מאמין בשיח, ואני גם מאוד מעריך את מה שאתם עושים פה, אני חושב שזה מדהים לקחת חיות במצוקה ולעזור להם. קצת קשה לי, שהרבה פעמים אנשים מאבדים פרופורציות. ומה שקרה בפייסבוק שלנו מיד אחרי, בעצם, במהלך חג פסח, זה היה נוראי. קיבלנו מאות תגובות של עדיף שתשחטו את הילדים שלכם ולא את הגדי. הלוואי שמישהו ישחט את הילדים שלכם ואתכם, מתי ישחטו אתכם, בסוף ישחטו אתכם, צריך לרצוח אתכם. מישהו פה השתמשה עליו דעתו. לא משנה מאיזה סיבה עכשיו רוצחים את הגדי. אין לנו זנב וקרניים. זה לא הדרך של החווה. אני מצטערת מאוד. אם אתם עברתם חוויה קשה, אני כן הייתי רוצה שתנסו גם להבין מאיפה זה בא, ואני לא מצדיקה לעולם חולים רעים מאף צד לאף צד. גם חשוב לי להגיד שגם אם בסופו של דבר אני אהיה טבעונית, אני עדיין אחשוב שצריך להקריב קורבנות כל עוד זאת ההלכה. זאת אומרת, מבחינתי זה הדבר האחרון שיישאר. איזה בעל חיים הייתם רוצים לפגוש ראשון? תגידו, זה החדר שלנו? נכון. יאללה, ניכנס. בנג בנג. וואו. אתם יכולים לקפוץ ביחד עם גדידוש? זה מראה שאתה זוכר אותה. את מרגישה שהוא זוכר אתכם? בוא נשמור על החוות שלו. רוצה? לא עליי, זה קורה. ראינו, בא אליך. היינו אוהב אותנו ממש. למי אנחנו רוצים להביא אותו חירוציה? להשם. להשם. הוא מרחרח לך את הכיפה. הוא נתן לך נגך אברהם יאיר. כן. קוראים לו עכשיו רוני. היהדות היא כל כך הרבה מדברת על חמלה, וגם הקורבנות זה בא ממקום של חמלה, ומתוך הבנה של המציאות, זה לא במקום של... אני לא מבינה איך קורבנות באה ממקום של חמלה. זה משהו שאני באמת לא... איך אפשר להסביר את זה? חלק מהמטרה שלנו זה לקדם את עם ישראל בדרגה. זאת אומרת, להגיע למקום, גם אם אני לא מצליח להבין את זה לפעמים מוסרית. אין לו שום בעיה טכנית היום לבנות בית מקדש, לחדש את עבודת הקורבנות ולכבוש את ארץ ישראל השלמה. הוא יכול, עם ישראל יכול, ועם ישראל צריך להתקדם. עם קשר לקורונה ובלי קשר לקורונה. זאת אומרת, גם לפני הקורונה עשיתי את זה ואני אעשה את זה גם אחרי. כמה זמן הוא היה אצלכם בבית? בערך שבוע. ואז אבא הוא לקח להקריב אותו קורבן, ועצרו אותו והביאו אותו לכאן. אז מה שקרה זה שאנחנו הלכנו להביא אותו מהמשטרה והבאנו אותו לפה כדי שיהיה לו בית נעים וכיפי. אבל אני אגיד לך משהו, אנחנו לא נעלה אותו קורבן. הוא לא יהיה זבח פסח. למה? כי אנחנו רוצים שבעלי החיים יישארו בחיים. הבנת? בגלל זה קוראים להם בעלי חיים. בגלל זה קוראים להם בעלי חיים. אתם יכולים גם להכיר את החברים החדשים של רוני. זאת שרון. הם חברים מאוד טובים, שרון ורוני. אז למה היא דחפה אותו? כי זה סוג של משחק. תסתכלי עליכם. אני נתתי שם לכבש שלנו, כל שנה קראנו לו צמרי, וזה עצם העובדה שאתה נותן שם לבעל חיים שאתה מגדל אותו, מיד יש היקשרות. מה זה? זה תרנגולת, הודו, קוראים לה אורלי. הילדים שלך, אני מדברת בתור הילדה שאני הייתי, איפה גם אני נמצאת היום. לי עד היום מאוד קשה. זו טראומה. אני גם סוג של דוגמה היום, לאיפה זה גם יכול להגיע. לסחוב איתך טראומה, לסחוב איתך איזשהו משהו שהוא באמת קשה מאז שאתה ילד, לא פשוט.
בשבילי, אתה תמיד תהיה צמרי. צמרי שלי.